Fai attenta che se... Che? Della sopra. Prendetemi le armi. Adesso la sopra per... Dove c'è mia? Pensavo. Ok. אהרון, בזמנו כמה רכבים היו נעצרים סביב כל דבר? פחות אבל מזה? היו בעיקרון פחות רכבים. איזה קטע מדהים זה. זה פשוט קטע מדהים. מדהים. The last one. No, there's still one more. To the rear, the one at the rear now, the one that walks towards, the one that walks is much smaller. Why, talk, they're not still on the phone. Can you? Can you? לא, הוא גדול והוא יחסית אליה קטן. איך הוא הגיע אלייך, אה? תראה את האוזניים שחורות כאלה. הלו, תגידי לי, בואי, מאמי. תגידי, בואי, תגידי. זה צוות? תגידי, תגידי, תגידי. אה, זה ניגש קודם? הוא לא מחונך. הוא לא מחונך, הנה. הוא הבין שזה לא כך עובד. חכה, חכה, אל תתעלל. יואו, זה מסתוק. הלאה, הוא לא בסדר. אה, הוא בכלל לא ניגש. אולי זה הוא בכלל ולא היא. היא נפגעה ממנו. למה היא הולכת? אוי, ענקית. סליחה, מי עוד לא טוב.